אוסר. מה זה משנה אם זה ממזר או לא ממזר? זה בעל חי, זה חיים, זה עובר. נשמה. אז זה נשמה, תקרא לזה, בסדר? נשמה, קוראת איזה נשמה. אה? ממתי נשמה נכנסת בעובר? שנייה. לעומת זה, יש שמתירים להפיל ממזר. מי מתיר להפיל ממזר? ומה הרעיון? אנחנו נדון בזה. אחד מהדברים, כיוון שאישה, אשת איש, שזינתה לך בעלה, היא חייבת מיתה מבחינה הלכתית, נכון? יפה. מכיוון שהיא חייבת מיתה, הרי הורגים גם את העובר. לא משאירים אותו, לא נותנים אותו, תלתים ואחר כך נהרוג אותך ואחר כך נשאיר את הלא. הורגים אותו אימא, אימא זה. יש כמו שאומרים דווקא, צריך להרוג אותו ראשון, אחר כך את האימא. למה? כדי לא לנבל את האימא. כי אם יהרגו את האימא שהיא מעוברת, האימא יכולה להיות מנובלת. מפה אנחנו רואים מה זה עניין של ניבול המת. שאפילו הורגים עובר כדי לא לנבל את המת שחייבת מיתה מלכתחילה. אז אנחנו רואים שבעצם בנקודה אפילו של ניבול המת איתיו. ובא יארץ, אומר תראה, אם הרי אשת איש שזינתה היא חייבת מיתה והורגים אותה עם העובר, מה שמה? והעובר הזה אין לו זכות חיות. ולכן הוא אומר, כיוון שהיום בימינו אי אפשר להרוג אשת איש שזינתה כי אין לנו סננת, אבל בכל אופן העובר הוא יהיה חייב מיתה. אני לא יכול להרוג אותה. הוא יהיה מותר לי כי זה עדיין לא נפש. מביא ראיות. מביא הרבה ראיות. זה אחד היה בעצם. תשפצנו אותו. הוא אחד הנקודות שם שהוא כותב, מביא ראיה שאם אשת איש שעשתה איזה בעיה, אפילו לא דווקא אשת איש, כל אדם שהוא היה לו חטא כזה גמור, ואם חלילה הוא הזיק לעצמו, יש לו על מה לסמוך. יש איתה, אתה היה אמץ הידוע. בכל אופן, אנחנו רואים שזה מחלוקת אחרונים. הבן איש חי, שאלו אותו, הרב, אשת איש שזינתה, מותר להפיל טבלן? הוא אומר, תראה, זה מחלוקת חוות יאיר, אם אתה שבט. והוא אומר, יש לי זוהר, שהזוהר אומר, וואי לי לאותו מורה הוראה שפוסק בדינים כאלה ולא הכריע. דהיינו, הבן איש חי פחד מלהכריע. הוא העדיף להשאיר את זה ככה, למה? דיני נפשות. אבל אנחנו רואים שזה מחלוקות. זה מחלוקות ידועות ומפורסמות, אנחנו נראה אותן בעזרת השם אחד לאחד. קודם כל, אז כמו שאמרנו, יש שני ועדות, ועדה רגילה, ויש ועדת על. הוועדת על היא מתחילה אך ורק בעובר חי, דיינו, מה זה עובר חי? הכוונה עובר שהוא גדול, 24 שבועות ומעלה. פחות מזה, זה כבר ועדה קטנה, שהיא זו שמתייחסת. בדרך כלל בוועדה הרגילה, כמעט כל תירוץ שאמא תבוא ותגיד אני רוצה להפיל את העובר, תגיד, שמע, אני לא יכולה לגדל, למה? כי אני לא נשואה, נגמר סיפור. במקום חותמים, לכי להפלה. וכיוצא, כן, יש שם הרבה פרצות. מצד שני, בכל אופן, עם כל הפרצות האלה, עדיין זה הרע במיעוטו. תארו לכם ולא היה את הוועדות האלה, אוי ואבוי מה היה קורה. יש מחקרים שמורים מזמן קום המדינה ועד היום מיליון הפלות. אבל מיליון הפלות רק המוכרות. וזה רק שליש. יש מחקרים שמורים שיש שני שליש הפלות שהן לא מוכרות, דיינו פקטיביות. יש עד היום רופאים שמוכרים את הגלולות האלה, את הכדורים, ציטוטק, מפיג'ים, וכיוצא בזה שהן גורמות להפלה בלי שהמדינה תדע. לא חוקי. ולכן הם טוענים שיש שני שליש כאלה מוכרות ורק שליש אחד מוכר. והמחקרים מורים מקום המדינה ועד עכשיו כמיליון עוברים. תארו לכם עכשיו כמה עם ישראל היה צריך להיות? איך? תוסיף. ותוסיף. דבר ממש ממש לא פשוט. עכשיו, איך עושים את ההפלות? ההפלות, שוב פעם, הן נמדדות לפי שבועות. עד שבוע בין 6 ל-7, אישה לוקחת כדור. זה שני כדורים. כדור ראשון, שהעובר מפסיק את החיות שלו מהשליה. כדור שני, זה שהאישה מקבלת אחרי 24 שעות, או אחרי יותר, כדי לפלוט את כל העובר שהתנתק. תשימו לב. תראו מה זה. חסד של השם.
העובר שנמצא בתוך נעימו, כל מה שהאימא לוקחת הוא מקבל. כל מה שהיא לוקחת הוא מקבל. אחד מהחסדים שעשה הקדוש ברוך הוא עם הדבר הזה גם, שהגוף מזהה שזה עובר. למה? יש לנו ברוך השם בכל גוף וגוף מאיתנו, יש בעצם מערכת חיסון. המערכת החיסון, התגובה שלה, הרעיון שלה זה לפלוט, או לא רק לפלוט, אלא להתגונן, להילחם בכל גוף זר. כל גוף זר שנכנס אלינו, הוא נלחם. לכאורה, אם האמא עכשיו התעברת, לפי כל שכל ישר, הרי הגוף היה צריך לפלוט את העובר. חסד של השם, שהשם עשה שהגוף לא פולט את העובר. ישנם 5%, שימו לב, מכלל ההפלות הלא יזומות, דיינו יש הרבה נשים שרוצות להביא ילדים, אבל יש להם הפלות, היא מתעברת, אחרי שבועיים נופל. עוד פעם, מתעברת אחרי שבועיים שלוש, נופל. השבוע היה לי אישה שהתקשרה אליי, יש לה 6 הפלות לא יזומות, כל שבועיים שלוש, האישה מתעברת, נופל. במשך 2.5 מנסה. 6 הפלות היא ספרה. בסוף מה מתברר? כמו שאמרנו, ישנם אנשים שהמערכת החיסון שלהם כל כך חזקה, היא פשוט פולטת את העובר. פולטת. כל גוף וגוף מאיתנו יש לו מערכת חיסון. אפילו המחלה הידועה, מחלת הסרטן, לכל גוף וגוף מאיתנו יש את זה. רק פשוט מערכת החיסון בולמת אותו. ושהיא בולמת אותו, היא נלחמת בו. ישנם אחרי שהיא לא מצליחה, ואז המחלה שנשמור מתפתחת. ישנם כאלה שעוברים טיפולים כימותרפיים או הקרנות. למה יש כאלה לא מצליחים? יש כאלה, הרי לכאורה לפי הטבע, לפי החוק הטבעי, חומר כימותרפי אמור להרוג את הגידול. למה הוא לא הורג אותו? מכיוון שיש אנשים מסוימים, וזה בעצם רוב האנשים שהטיפולים לא מצליחים אצלם, מערכת החיסון שלהם היא כל כך, הפוך, היא כל כך חזקה, שהיא משתלטת על הטיפול הכימותרפי. היא בעצם נצמדת לטיפול, והם חברים ביחד, הולכים יד ביד. ובגלל שהם הולכים יד ביד, הם נותנים לגידול להתפשט. זה אחד הדברים שאנשים לא מצליחים. גם בהריונות ישנם אחוזים מאוד קטנים של נשים שאחד מהטעמים, אחד מהרעיונות של ההפלות אצלהם, הפלות לא יזומות, זה בעצם הרמת החיסון שלהם היא כל כך גבוהה, במרכאות, היא בעצם לקויה, היא גבוהה כל כך שהיא בעצם פולטת את העובר. לא מסוגל העובר להיכנס כיוון שהגוף מיד פולט אותו. הרעיון של הפלה יזומה, דרך אגב, ההבדל בין הפלה יזומה ללא יזומה, יזומה זה שהאישה הולכת ורוצה להפיל. לא יזומה, היא רוצה להביא ילדים, אבל לא הולך, יש לה כל הזמן הפלות, הפלות, כל הזמן הפלות. בדרך כלל, רוב הסיבות של הפלות לא יזומות תלוי באישה. אם זה השרשה, חוזק הביצית, הרחם, אם יש לה פוליפים וכיוצא בזה, זה לרובו, 90% תלוי באישה. היום יש מחקרים שמורים 10% מההפלות תלוי גם בגבר. אבל עוד הפעם, בהפלות לא יזומות. הפלות יזומות זה הפלות אחרות, זה שהאישה קמה יוזמת לעשות הפלה כלשהי. אז לכן, הפעולה הראשונה של ההפלה היא בעצם, כמו שאמרנו, 2 כדורים. מפיצ'ין, ציטוטק, היא מנתקת את העובר מהכלי הדם של האימא, והכדור השני זה הופך אותו, מה שנקרא, גוף זר וזורק אותו. זה בעצם ההפלה הכי קלה מבחינה הלכתית. למה? מכיוון שזה בעצם בדרך גרמה. וגם זה פחות מ7 שבועות. לא משתמשים עם דבר כזה מעבר ל6-7 שבועות, כי זה לא יעזור. רק פחות מזה. וזה בעצם, אנחנו נראה את זה גם בהמשך, נסביר את זה למה זה יותר קל מבחינה הלכתית. אחר כך יש גרידה. גרידה זה בעצם כמו שמגרדים את השיער, מגרדים עם הגריפה, ככה מגרדים את העובר. ויש וקום ששואבים אותו. יש חלק, ופה רבותיי, כל אישה שחושבת צריכה לדעת את זה. ישנם הפלות שעושים אותם לקראת העוברים היותר גדולים, קצת יותר מפחידים. זה על ידי מלח, תמיסית של מלח, פשוט מכניסים
לתוך העובר תמיסת מלח, העובר נשרף בתוכו, ואז מרוב שהוא נשרף פשוט נפלט החוצה. רוב אנשים שעשו את זה, רוב אנשים שעשו בתמיסת מלח, אני אומר רוב, אני לא אומר כולם, רוב לא עברו את זה בשקט. 30% מהם היו צריכות אחר כך טיפול פסיכולוגי, אחר כך ישנם כאלה שממש נפלו מבחינת ההרגשה, מבחינת ההרגשה ודיכאון, פתאום הם רואים עובר כולו שחור, חלקם מהעוברים אפילו לא, מה שנקרא, לא מתו בתוך הבטן, אלא מתו אחר כך. רבותיי, זה אכזריות. למה אני מספר את זה? יש הרבה אנשים לא יודעים את זה. ומכיוון שהם לא יודעים את זה, הם חושבים שהפלה זה דבר קל. אז הרבה נשים שהן באות אליי, מה אני עושה? קודם כל מזכיר להם ואומר להם, אתם יודעים איך עושים את זה? לא. את לא יודעת איך עושים את זה? בוא אני אסביר לך איך עושים את זה. א', ב', ג' ודל. ישנם אחר כך דברים קצת יותר. דיינו, אם העובר טיפה יותר גדול, מזריקים לו הזרקת הרדמה לכלל הלב, ממיתים אותו שם, ואז יוצרים בעצם לידה רגילה, או בעצם זריקה לכלל המוח ומוציאים אותו. זה לעוברים יותר גדולים. דיינו בשלב החודש 7, 8, 6, 7, 8 וכיוצא בזה, חודשים, לא שבועות, חודשים, גורמים ללידה גמורה לכל דבר. לידת קיסרי או איך תקראו לזה, זה תלוי באישה, תלוי בנסיבות. לכן צריך לדעת דבר אחד, זה לא דבר פשוט. השאלה היא, האם מותר או אסור? תורה זה לא רגש, אנחנו צריכים לדעת אם זה מותר או אסור. זו השאלה הגדולה, האם הפלה זה מותר או אסור. עכשיו, ישנם הרבה סטיקרים שאנחנו מכירים, הפלה שווה רצח. ישנם הרבה מאמרים שכותבים, רבותיי, הפלה זה שווה רצח, זה הרגע לכל דבר אחר. יש משהו בזה. אבל יש בזה דעות מאוד חלוקות. אני אקרא לכם ממש, ממש בקצרה את הגמרות שאנחנו אספנו, לכאורה, להוכיח האם בכלל הפלה זה דאורייתא או דרבנן. שוב פעם, זה מחלוקות. אנחנו יכולים למצוא בהרבה סוגיות שהפלה זה דאורייתא, אבל אנחנו יכולים למצוא בהרבה ראשונים שהפלה זה לא דאורייתא, אלא דרבנן. יש מי שרצה לצדד בשיטת התוספות ונידע שהפלה זה לא רק שזה דרבנן, אלא אפילו מותר. יש מי שרצה לצדד בדעת התוספות, כולם חלקו עליהם, כולם חלקו ההבנה. שימו לב, זה רק הבנה בתוספות. אף אחד לא כתב מבחינה הלכתית שהפלה זה מותר. השאלה היא בדעתם של בעלי התוספות. מכיוון שיש לנו גמרות רצופות, אחת אחרי השנייה שמדברת על הפסקת הריון, זה לא דבר חדש. בימינו זה גם לא דבר חדש, קל וחומר גם לפני 200 שנה, 300 שנה, אבל גם בימי הש"ס זה לא היה דבר חדש. הפלה זה לא דבר חדש. אז לכן, דנו בזה. זה לא דומה עכשיו לאם פונדקאית. אם פונדקאית, מותר או אסור, או למי שייך את הבן, הילד, האם שייך לבעלת הביצית, שייך לאיפה שגדל הילד ברכב. זה מחלוקת אחרונים. למה? בגמרות לא מוזכר כלום. ראשונים לא מוזכר כלום. אחרונים כמעט ולא מוזכר כלום. אחרוני אחרונים, 50 שנה האחרונות, מכיוון שעכשיו יש את החידוש הזה, מנסים להתחבט למי שייך עבלה. ולאף אחד אין ראיות מוכחות. זה אומר ככה, זה אומר ככה. כדעת מי ללכת, כמעט ואין הוכחה מוכחה. אין הוכחה גמורה. בגמרות יש לנו הוכחות ברורות לגבי הפלה. לגבי הפלות יש איסור גמור להפלה. השאלה היא אם האיסור הזה למה מתייחס. איסור דאורייתא או איסור דרבנן. נפקמינה יש בהם הרבה. האם נפקמינה לעניין, האם מותר להפיל עובר בשעה שצער לאמא, לא חולי או סכנת מוות, צער. האמא אומרת, אני לא מסוגלת, אני לא יכולה, אני קשה לי מאוד, עברתי 6 לידות, כל לידה הייתה יותר קשה מהשנייה, אני לא מסוגלת. הרבה נשים מתקשרות, הרב, אני לא יכולה לעבור עוד לזה, לא יכולה, לא מסוגלת. למה? לא מסוגלת. דיינו, יש לה צער כלשהו מעצם הלידה. האם מותר להפיל את זה או לא? סכנה אולי בהמשך.
לפני כמה ימים התקשרה אליי אישה, שימו לב, בת 49 התעברה. בטעות. 49 התעברה. באמת, אני לא יכולה. ואני הצדקתי אותה. מבחינה רפואית, אישה בת 49, סביר להניח שהיא לא תחזיק מעמד בכל הלידה הזאת. רבותיי, אישה מעוברת זה גוף וחצי. זה לא גוף אחד, זה גוף עם עוד חצי. כל המערכות הפיזיולוגיות של האימא בזמן שהיא מעוברת, שונות לגמרי מאישה רגילה. אם לאדם רגיל, הדופק הלב צריך להיות לו 60, אצל האימא שהיא מעוברת צריך להיות יותר. לחץ הדם צריך להיות נניח 120-90, אצל האימא המעוברת יותר. עכשיו, אם היא לא מעוברת ואני לוקח את המדדים של המעוברת ומכניס אותה למדדים של אישה לא מעוברת, האישה הזאת חולה גמורה. חולה גמורה, חסד של הקדוש ברוך הוא, שהוא שינה את כל המערכות הפיזיולוגיות של האישה בגוף, יצר אצלה מערכת חדשה ומחודשת כדי שהאישה תוכל להחזיק מעמד עם עוד עובר. למה? זה גוף וחצי. היא צריכה לאכול יותר, היא צריכה לשתות יותר, היא צריכה הרבה דברים, יש לה פחות כוחות וכו'. אנחנו לא מתייחסים רק למהלך הזה. המהלך הכי רציני ביותר זה בשעת הלידה. רש"י כותב, וזה עוד הרבה ראשונים כותבים יותר נכון, למה אישה פטורה ממצוות פריה ורבייה? אחד מהטעמים, משום שהיא נכנסת לסכנה גמורה. מכיוון שהיא נכנסת לסכנה גמורה בעת הלידה, היא פטורה מפריה ורבייה. אם היא רוצה להכניס את עצמה לסכנה, זה בעיה שלה, מותר לה, כי היא צריכה איכשהו להביא בנים לעולם. אבל אחד מהטעמים שהיא פטורה ממצוות פריה ורבייה, זה הטעם הזה. מכיוון שיש פה שעת סכנה. יש עברות משה, שהוא מציין איזה מאמר, לא זכור לי בדיוק, שהוא טוען שהקדוש ברוך הוא, יש חוט של חסד שהוא מושך באישה בשעת הלידה, שהוא מציל אותה מבחינת הסכנה. ובגלל זה הוא נגד זירוז. למה? הוא טוען שאם אישה עכשיו מזרזת, היא בעצם, לא רק שהיא מקדימה או מאחרת, היא בעצם דוחה את אותו סגולה הזאת שהקדוש ברוך הוא נותן לאישה המעוברת בשעת הלידה של החיות. כך הוא כותב עדות משה, הוא מביא איזה כל מיני רעיונות בזה. לגבי זירוז, אולי פעם הבאה נדון בזה, זה מחלוקת בין הפשט לסוד. לפי הסוד, אסור לזרז. למה? האריז"ל, איפה הוא כותב את זה? מה, האריז"ל היה להם זירוז? לא, הוא שאל, נשאל בהרבה פעמים, אישה שהיא מעוברת, האם מותר לה לכתוב קמיה, לשים אותו מתחת לכרית, או לא יודע מה, לאכול אותו, לשתות אותו וכו', וזה יזרז את העובר. הוא אומר, לא, אסור. למה? מכיוון שאם הוא אמור, בשעה שלו, בדקה שלו, ביום שלו, הוא והמזל שלו, הוא והרעיון שלו, הוא והכוחות שלו, אל תזרז, זה לפי הסוד. ואם זה יכול לגרום סכנת חיים, הוא לא, אני מאמין שאם זה יכול לגרום סכנת חיים, גם האריז"ל היה. גם ארי, אני מאמין שגם ארי לא אגיד לך, סכנת חיים הרי אנחנו יודעים, אפילו מחללים שבת, אפילו יום כיפור מחללים, בשביל ספק סכנה, לא סכנה, ספק סכנה. הרב, סליחה שאני מפריע, אני אופתן. אצל הפרות, אם אתה עובר את הזמן שלה, הבלד מתחיל לגדול בבטן בצורה כזאת, אתה צריך להוציא אותו משם החוצה. זה אולי אחר כך, שנייה, תנו לי רגע להמשיך עם זה. איפה הם? על הזירוז. לעומת זה, הפשט, מתירים את זה. למה? מי כותב את זה גם? החזון איש. החזון איש מביא איזה כמה ראיות, אנחנו גם הערכנו בזה. מותר לעשות זירוז. את ללדת, את לעשות את זה וכו'. אחד מהנקודות גם של זירוז, מכיוון שאין היום שום רופא או בית חולים שמזרז סתם. אין דבר כזה. לא אישה רוצה עכשיו, הייתה לי איזה אישה אחת, התקשרה, אומרת, כבוד הרב, עכשיו אנחנו נקראת ניקיונות של פסח. אני לא יכולה ללדת איזה, אני יכולה ללדת עכשיו, כי אם אני צריכה ללדת עוד שבוע, שבוע וחצי, אני אלך מחר, אני אלד, כי הניקיונות של פסח, אני מפחדת, אתה יודע, אבק וכו'. אני חושבת שכאילו ייתנו לה, ודאי שלא ייתנו לה. אולי יש איזה בית חולים אחד שהוא מצדד כזה, אבל לא, רוב הבתי חולים, רוב הרופאים, לא נותנים זירוז סתם. זירוז זה גם יש בו סכנות. גם לזירוז יש סכנות, למה יש סכנות? הוא גורם ללחץ ברחם,
הרחם יכולה להיקרא. תלוי בסוגים של הרחם, בכוחות שלהם וכו'. אבל זה תעזרו את זה, זה זירוז, אנחנו נדבר על זה פעם הבאה. שוב פעם, זה עניינים אחרים, אנחנו נדבר בזה. לעניין שכמו שאמרנו לגבי ההגבלה, אם זה דאורייתא או דרבנן. יש גמרא בסנהדרין. הגמרא בסנהדרין זה בעצם פרשה של נוח, כתוב שופך דם באדם, דמו יישפך. מה זה דם באדם? מסבירים כל המפרשים, הוא בא. אנחנו יכולים לראות לפי הפסוקים, שופך דם באדם, דמו יישפך, הרי זה שהוא חייב מיתה. אדם שעורב עובר, חייב מיתה. אבל יש לנו גמרות אחרות, כי נצו אנשים וכו', ונקפו, מה מחייבים? כסף. למה לא ממיתים אותם? איך? מה פיצור? נתנו אדרוך, איזה גרמה. היו חייבים מיתה. למה זה מיתה לא חייב? ואלו שופך דם באדם, דמו יישפך, כלל ברור, לכאורה צריך להרוג את מי שהרג עובר. מסבירים שזה אך ורק בעניין של נוח. שבע מצוות בני נוח זה מי שדיינו יפיל הרג עובר, פה הוא נערד עליו. אבל מדין תורה רוצים להסביר שוודאי וודאי עובר איסור מהתורה אדם שמפיל, אבל לא נחייב אותו הריגה. זה שאנחנו ראינו בפרשת נוח, פרשה שלנו, ששופך דם באדם דמו יישפך, פשט הדבר זה אך ורק בשבע מצוות בני נוח. זה אומר, שימו לב, חידוש. בדיוק, חידוש. אם עכשיו אישה צריכה לעבור הפלה, אישה שצריכה עכשיו לעבור הפלה, אומרים לה, לאיזה רופא ללכת? לרופא יהודי או רופא גוי? יהודי. כל אחד ישאל אותו, יגיד גוי? לא, בדיוק הפוך. מכיוון שאנחנו מצווים, אנחנו מחויבים לשמור על שבע מצוות בני נוח, אסור לי להושיט עבודה זרה לגוי. אסור לי למכור עבודה זרה לגוי. יש שאלות בהלכה אם מותר לי למכור שתי וערב לגוי. האם שתי וערב זה עבודה זרה? שאלה גדולה. יש דעות חלוקות. יש אומרים ששתי וערב זה לא נחשב עבודה זרה, זה דרך אגב דעתו של הרב עובדיה. זה דעתו של הרב עובדיה, שמותר למכור שתי וערב. יש דעות אחרות שסוברים מה פתאום. שתי וערב זה לא סמל בעלמה. זה עבודה זרה גמורה. זה, גם אני טוען ככה, זה עבודה זרה גמורה. אני מצאתי שוט מפורש, שוט אבקת רוכל, ובעדיה כותב, שתי וערב, יש לו דין של עבודה זרה. פעם אחת תפסתי את זה נוצרי אחד. אמרתי לו, אני אוהב שבזמן שאני כותב שאלות בהלכה, לבדוק אותן. גם פעם אחת שאלתי איזה מוסלמי, כמעט רבנו מכות שלך, בסדר? אבל אחר כך שאלתי איזה נוצרי על איזה כמה דינים, שאלתי אותו פעם על העץ הזה, מה זה הדבר הזה. גם שאלתי אותו על הצלב, על השתי וערב. הוא אומר, אצלנו השתי וערב זה לא סמל. אנחנו עושים, מתפללים בצורה הזאת, ואם אנחנו רואים את הצורה אז אנחנו משתחווים לפניה. משמע שזה לא סמל. זה לא כמו שכתב הרשב"א. לא כמו שכתב הרשב"א. הרב עובדיה הלך אחריו. הוא הלך אחרי השיטה, אחרי הרעיון הזה. ובגלל זה הרב עובדיה גם התיר למכור שתי וערב. אדם שעכשיו יש לו חנות תכשיטים, חנות של זהב, לא יודע מה, יש הרבה תיירים עוברים, הוא רוצה למכור להם שרשראות. עכשיו, התיירים גויים לא יקנו טיליון של מגן דוד, הוא רוצה למכור להם גם שתי וערב, בלי הצורה, כן? רק שתי וערב. אז הוא טוען שמותר. אבל הרבה אחרונים לא בטענה הזאת, לא בשיטה הזאת. אז בואו נרד רגע לזה, אנחנו רואים שגמרא בעבודה זרה. מפורשת שכותב, אסור להושיט יין לנזיר, ואסור להושיט עבודה זרה לגוי. עבודה זרה, הכוונה היא, כל דבר שהוא עובד עבודה זרה, אסור לי להושיט, דיינו, אסור לי להכשיל גויים. פשוט בצל החוכמה מפורש הוא כותב ומביא ראיות ראשונים ואחרונים, שכן, שייך לפני עיוור גם בגוי. אמנם, שים לב, אני לא מחויב עכשיו, דוגמה, אם אני נותן לערבי חזיר, אני עובר על איסור, לא, כי חזיר הוא המציא את זה. זה המשוגע, זה המציא, שאסור לאכול חזיר. כן? זה, אבל שבע מצוות בני נוח, שהרמב״ם מונה אותם, שמה אתה מצווה. אם זה על עריות הם מצווים, על רצח, זה הראשון שהם עושים, על גניבה,
זה השני שהם עושים, מהדרים בדברים האלה, וכיוצא בזה, גם על ריבית הם מצווים, ואחד מהם הם מצווים גם על הריגת עוברים. רגע, אז מכיוון שהם מצווים על הריגת עוברים, הם לא רק מצווים על הריגת עוברים מבחינת הדין, אלא דין תורה אצלנו מורים שהוא חייב מיתה. גוי שהרג עובר, מבחינה הלכתית, אני חייב להרוג אותו. ישראל שהרג עובר, לא חייב מיתה. יש דעות שכותבים, נכון שהוא לא חייב מיתה, אבל איסור דאורייתא, ודאי שהוא עבר. זה עכשיו. עכשיו, מי כותב את העניינים האלה? רוב הראשונים באמת, ככה גם מסביר רש"י, ככה הוא מסביר שבאמת כל העניין עצמו זה הוא רק שהוא לא מתחייב בנפשו, הוא לא חייב על הנפש שלו, על הריגה וכו', אבל דין דאורייתא בוודאי שהוא עבר. עכשיו יש קצת בעיה, למה בעיה? יש גמרא מפורשת שאומרת, וכי דבר הגיוני שגוי יתחייב יותר וישראל יתחייב פחות? הגמרא בדיוק, יש גמרא בחולין, אומרת, מאי קמיתי דיל ישראל שרי ולגוי אסור? לא מובן. אז כמו שאמרנו, כמו שמסבירים, יש עניין מסוים, זה פה, לא שזה חמור יותר, הוא פשוט מתחייב בנפשו, הוא חייב הריגה, חייב מיתה, אבל דאורייתא שניהם שווים. נכון, מביא התירוץ, טוב, הלאה. אז יש לנו גם מי שהעתיק את הרעיון הזה שהוא באמת דאורייתא, רק שהוא לא חייב מיתה, זה כמו שאמרנו, יש רש"י, יש פעמיים תוספות גם בחולין, יש תוספות בסנהדרין גם כן שכתבו לעיר חקרי לב, כמו שאנחנו ראינו, הרבה אוספו את כל הדעות של הראשונים, אבל יש לי בעיה אחרת, יש תוספות בנידה. תוספות בנידה סותרות את זה. תוספות בנידה מפורש כותבת שלישראל מותר להרוג עוברים. מפורש, אני אקרא לכם את התוספות. אף על גב דמותר להורגו. התוספות מקשים שם על איזה רעיון, ומתרצים אותו אף על גב שמותר להורגו. כשאני אומר מותר להורגו, זה לא הכוונה שאני אומר מותר להרוג אותו מדין, לא יודע מה, ככה ואסור לי ככה. אלא שאני אומר מותר, פשט של הדבר, זה מותר, גמור, זה הפשט. מי טוען כדעת התוספות? לא שום פוסקים כדעת התוספות, הם מבינים בתוספות שהתוספות אומרים שהריגה של עובר מותרת, זה בית שלמה, תורת חסד, מלובלין הידוע, ועטרת חכמים ומערץ חיות. יש שמסבירים בשיטת התוספות שאי אפשר להגיד שזה כזאת סתירה ענקית. אפשר להגיד, מותר ואסור, דאורייתא ומותר. אלא פשט של רוב האחרונים, הכוונה היא מותר, אבל מדרבנן. תהיינו, סליחה, מותר מדאורייתא, אבל אסור מדרבנן. יש שמסבירים בשיטה אחרת, בכל אופן, רוב האחרונים מצדדים בשיטת התוספות, אנחנו לא ניכנס לכל המחלוקות, רוב הראשונים האחרונים מצדדים בשיטת התוספות, שאיסור הריגת עוברים זה מדרבנן, ואילו דעת רוב הראשונים מסבירים שהריגת עובר זה דאורייתא, ויש כמה אחרונים שמסבירים בשיטת התוספות שזה לא סתירה אלא זה פשט הדבר, שגם הם סוברים שזה דאורייתא ולא דרבנן. עכשיו תראו, אני בעצמי מצאתי כמה ראיות מהגמרא להוכיח שהפלה זה דרבנן ולא דאורייתא. אני אספתי אותם. דבר ראשון, גמרא בערכין. אני קורא אותם. האישה שיצאה להרג, הם ממתינים לה עד שתלד. דרש רש"י, אל ההורגים ודי מה דחת גופה. אם אנחנו אומרים שהפלה זה דאורייתא, למה אתם לא מחכים? מזה שאנחנו הורגים את האימא, אימא עובר, לא מוכח, ואי אפשר להגיד שזה דאורייתא. אחרת היינו צריכים להמתין כדי לא לעבור על איסור דאורייתא להרוג את העובר. כיוון שהיא מחויבת מיתה, הרי אין מענין את דינה, כך כותב הר"ן. ולכן, לשיטת הר"ן מוכח, שאם בשביל עינוי הדין הורגין עובר, הרי אין בהריגתו איסור דאורייתא.
אלא ודאי שזה רק איסור דרבנן. יש גמרא אחרת, גמרא אומרת, אמר רב יהודה, אמר שמואל, האישה יוצאה להרג, מקין אותה כנגד בית הריון. היא ישר עומדת להרג, לוקחים איזה מקל, מכה כנגד בית ההריון, כדי להוציא את הבלד. למה? כמו שהסברנו בתחילת השיעור, משום לא לנווט. אנחנו רואים, דרך אגב, מה זה חומרה של ניבול המת. בסדר? אחד מהנקודות של לקיחת איברים, קצירת איברים, השתלת איברים, דווקא מהנפטר, אחד מהנקודות זה ניבול המת. כך שאם הוא משאיר פתק, או משאיר, או חתם בפנקס אדי, שהוא בעצם מתיר לקצור איברים אחרי מיטתו, לכאורה אין בזה שום בעיה, כי זה לא ניבול המת. ניבול המת זה שאני לא יודע מה דעתו, מה הוא היה רוצה. אבל אם הוא מגלה דעתו מחיותו, שהוא מוכן שיקצרו את האיברים שלו, אין פה בעיה של ניבול המת. כבוד המת, ניבול המת וכיוצא. כן, ודאי, ודאי, כבוד של המת תלוי בו, ודאי, ודאי. זה כבר נראה לי שדנו בזה, דנתי בזה אז בזמן עוד לא. דיברנו איתכם על קצירת איברים וכו', על פנקס אדי וכו'. אדם שחתום בפנקס אדי, אין שום בעיה. אבל מה זה ניבול המת? ניבול המת, פשט הדבר, התבזות. אישה עכשיו שהיא מעוברת, ואנחנו עכשיו הורגים אותה, חלילה או דברים כאלה, מה שקורה היא מתבזה ראשונה, כיוון שיש פה עובר. יש פה עובר, היא מתבזה, הדמים יוצאים, הכל יוצא וכו', יש פה ביזיון המת. אז אם הגמרא אומרת, מפורש, אמר על יהודה אמר שמואל, האישה יוצאה להרג, מקין אותה, בבלד וכו', בשביל הניבול, אי אפשר להגיד שחכמים יעברו איסור מהתורה, להרוג את העובר בשביל ניבול המת. אלא מה מוכח? שהריגת עובר זה רק דרבנן ולא דאורייתא. יש עוד כמה רעיונות שאני הוספתי. לדעתי גם דעת הרמב״ם סובר שאיסור הפלה זה רק איסור מדרבנן. אז יוצא לנו שיש לנו שיטת התוספות, רק בדעתי ובדעת כמה אחרונים, חקרי לב, חסד מלובלין וכו', שהם סוברים שהתוספות זה רק דרבנן. יש שיטת הר"ן מפורש, רמב״ם, שסוברים שלכאורה שזה איסור מדרבנן. ישנם אחרים שטוענים לא, דעת התוספות זה דאורייתא, רש"י ודאי דאורייתא, בדעת הרמב״ם אין הכרח לומר שזה איסור דרבנן, אלא אך ורק איסור דאורייתא. בכל אופן, אנחנו מקבלים פה מאזניים של מחלוקת מאוד גדולה, מאוד ידועה. הללו דאורייתא סוברים, הללו סוברים רק איסור דרבנן. מה היסוד של המחלוקת? אין פה נפילת נפש? מה היסוד? יופי. היסוד של הרעיון בעצם של ההפלה, האם עובר זה נחשב נפש או לא? למה? מכיוון שיש לנו גמרא. הגמרא אומרת, רב נחמן אמר שמואל, האישה שישבה על המשבר ומתה בשבת, מביאים סכין, מקרים קריסה, מוציאים נבלה וכו', ואחר כך אנחנו רואים שלעניין פיקוח נפש וכו' מקרים. למה? מכיוון שעדיין לא נפש. פשט הדבר, אני אסביר. יש עכשיו אישה, היא יושבת על המשבר. כל זמן שהראש לא יצא, והרופאים אומרים, תשמע, יש פה סכנה, הורגים את העובר. למה? לאו נפש הוא. אבל משראשו יצא, משאירים אותם ככה. למה? כי הוא כבר נפש. מי אמר שנפש של האימא גדולה יותר מהנפש של העובר? ברוך השם, אני אף פעם לא נתקלתי בזה, ומקווה בעוד, בעזרת השם, שאני לא אתקל בשאלה כזאת. אבל בשאלה הכוונה היא שעובר כנגד האימא. לא נתקלתי, ברוך השם, כן? אני לא חושב שגם בדור הזה מישהו נתקל, לא ראיתי מפורש שכתבו על זה בדור שלנו. איך? כן, אני חושב שישר או קיסרי או אני לא יודע עד כמה, כי תשימו לב, יש פה עניין רגשי. יש פה עניין רגשי, זה כביכול ההלכה, הגמרא אומרת, תשמע, תשאיר את זה ככה, תן לקדוש ברוך הוא לנהל את העניין, מי שימות קודם, ימות. אני נתקלתי בדבר אחר, לגבי חולה במחלה, שהיה קצוב לה לא הרבה זמן, עניין של כמה חודשים, והיא תברה.
מבחינה רפואית, אסור לאישה כזאת להתעבר. זה מגביר לה את המחלה. למה? זה הורמונים. הורמונים בגוף זה בעצם כמו שקע ותקע. הרעיון של הורמונים בגוף זה כמו דם שזורם, רק זה הורמונים, והוא מחבר בין האיבר הזה לאיבר הזה לאיבר הזה לאיבר הזה לאיבר הזה. ומה שקורה, אישה שהיא נמצאת בהיריון, בעיבור, אבל יש לה תחת מחלה כלשהי שהיא מתפתחת ומפתחת מאוד במהירות, היא מגבירה אצלה את הגרורות. אישה כזאת היא מבחינה רפואית חייבת להפיל. היא צריכה מיד להפסיק. השאלה הייתה הגדולה. זה כמה חודשים. היא הרי גם ככה היא מחלה שמשמור, סופנית הייתה. היום ברוך השם המחלה הזאת, ברוך השם. לא בדיוק סופנית. יש היום הרבה אנשים שחלו, חולים, וחיים עם זה. ברוך השם. זה לא כמו שהיה לפני 20 שנה. אמנם יש אנשים שתלוי איך הם קיבלו את זה, תלוי מתי גילו את זה. הרעיון הכי גדול בתרופה של המחלה, גילו את זה מתישהו. מתי גילו את זה? האם גילו את זה שזה כבר פרץ, דקה 90, או ממש בהתחלה. זה שם היום כמעט 90% אפשר להתרפא כל זמן, לכן אני טוען שללכת מבחינה הלכתית גם, רפואית והלכתית. ההלכה מחייבת אותנו לשמוע לגופים הרפואיים. זה אומר שהיום גבר שמגיע מגיל 50 לעשות בדיקת צואה, לראות שאין לו דם סמוי, לדעתי זה חובה רפואית הלכתית. מה זה? לא, אני מדבר משהו אחר. לא, זה פעם בשנה. כן, כן, אני מתכוון עכשיו, מה שהרפואה מבקשת לעשות, אותו דבר גם כן לגבי אישה. אם אישה לא קנת גלולות, אישה שמגיעה לגיל מסוים, גיל מעל 36, לעבור בדיקה אחת לשנה, יש פעם איזו אישה אחת, בת אחת, התקשרה אליי שאימא שנה נפטרה מהמחלה. אמרתי לה, כמה אחיות יותר? ארבעה. מאיפה המחלה שהייתה לאמא שלך? היה לה ברחם. יש להם מחלוקת ברופאים. האם זה היה מהרחם או מהכבד? כי מצא את זה גם ברחם וגם בכבד. לדעתי זה היה בכבד, כי זה היה שורש, ואחר כך זה היה הרופאים, טוענים לא, זה היה ברחם והיה בכבד. יש מחלוקת בין הרופאים אליי, כן? זה, לדעתי זה היה מציאות. בקיצור, אמרתי להם, תשמעו, אתם נחשבים כעת עכשיו בקבוצת סיכון. אתם עכשיו בקבוצת סיכון. למה? זה לא שזה מחלה תורשתית. המחלה הזאת היא לא תורשתית. זה לא מחלת סוכר. אבל יש גנים תורשתיים, CMV, שזה יכול להיות, או רק, יותר נכון, זה יכול להיות שזה כן עובר. זה כן יכול לעבור, אבל בגנים מסוימים ומקומות מסוימים. בדרך כלל, אמא שחלתה ברחם, צוואר הרחם, ולמעלה, יש מציאות שהבנות נחשבות במצב סיכון. כשאנחנו אומרים מצב סיכון, זה אומר שאם יש להם איזשהו חודשות משונות, איזה הרגלים משונים, או הן רוצות להתעבר בגין מודע, או הן לוקחות כל מיני כדורים למיניהם, חצב הזה, הם כן צריכים לעשות בדיקה אחת לשנה או אחת לחצי שנה, זה תלוי בתסמינים, תלוי בזה. אסור להם שלא לעשות את זה. זה, הם עוברים על דאורייתא. אישה שהיא מסכנת את עצמה, גבר שמסכן את עצמו, עובר על איסור מהתורה ונשמרתה מכל דבר. כמו למשל, מה יש סיגריות, נכון? אבל מהשנים סיגריות יש מחלוקת, אנחנו עוסקים, האם הוא עובר על איסור. יש כאלה, יגיד לך, זה איסור דאורייתא. מי שהולך לפי שיטת הרמב"ם, שהוא מסביר שכל דבר שיש פה סכנה, אף על פי שחז"ל קבעו שזה סכנה, מכיוון שיש ונשמרתם, אז הוא עובר איסור מהתורה. יש שיטה כזאת, שמי שמעשן סיגר עובר איסור מהתורה. יש כאלה שמצדדים שזה לא איסור מהתורה. זה תלוי כל אחד והגוף שלו וכיוצא בזה. אז אם אנחנו עכשיו לא ניגע רגע בסיגריות, אנחנו ניגע בכל מיני חולאים שבימינו, מצערנו, החולי הזה הוא נגע, כן? הוא ממש בצורה של נגע. אם אדם יכול להציל את עצמו, הוא צריך להיבדק מבחינה רפואית. אז האישה הזאת השיגה את זה קצת מאוחר מדי, ולא היה נשאר לה הרבה זמן. שאלה מאוד גדולה, האם עדיפות חיים, חיי שעה לחיי עובר? זו שאלה שנתקלתי בה. רבותיי, זה לא פשוט לענות על זה. אנחנו רואים פה יש פה עובר,
ויש פה חיי אישה, חיי אימא. זה לא דבר פשוט. ממש לא דבר פשוט. בסוף אנחנו הכרענו שכן להפיל. הכרענו שכן להפיל, למה? עדיף חיי שעה של אדם שהוא חי, מאשר חיי עובר שהוא עדיין לא נחשב נפש. הוא עדיין לא נפש. כיוון שהוא עדיין לא נפש, החיות שלו היא לא מוכרעת כלפי אדם שיש לו נפש. זה מבחינה הלכתית וכיוצא בזה. גם ראינו את זה דוגמאות מפורשות על הדבר. טרשת עורקים. תראה, זו מחלה מסוכנת, אני לא אגיד שלא. אם היא שומרת על עצמה, היא לא אומרת סכנה. אתה שואל על מה? שהיא מעוברת? בעיבוד. כן. היא סכנה בעיבוד. לא, לא. ודאי. טרשת עורקים, היא צריכה... זה לא אומר שאסור לה להתעבר. לא. מותר לה להתעבר, אבל... אם היא תיחשב כמו הריון בסיכון כזה, שהיא צריכה רופא, שיבדוק אותה, יראה את הורידים כמו שצריך, שלא יודע מה, לא פרוצים מדי, אם זה רק חיצונים יותר, אז זה בסדר, יש כדורים שאסור להם לקחת, היא צריכה להיות במעקב, ודאי. טרשת עורקים זה לא דבר פשוט כזה. טרשת עורקים זה חלילה, לא מזמן, לפני איזה חודש, זה אישה צעירה, בת 30, התפוצץ לה עורק, לא עורק, וריד קטן במוח. וריד קטן, ביצי, הוא אפילו לא נספר מבחינת המילימטר. תראו מה זה חסד של השם, וריד אחד קטן שיתק אישה במשך חודש. לא האמינו גם שהיא תקום בתור בריאה וכל, ברוך השם, היא קמה. לא דבר פשוט, ורידים, דמים, זה לא דבר פשוט. כל דבר בגוף הוא מורכב ומורכב ומורכב ומורכב. והכי מורכב בגוף זה העין, ודברים מורכבים מאוד. ומי מורכב יותר, האיש או האישה, זה עוד בפני עצמו. אבל כן, אישה שמעוברת ויש לה טרשת עורקים, היא צריכה להיות למעקב. מעקב, לשמור על עצמה, ללכת עם גרביים, אין הסטיות כאלה. כן. טוב. אפשר לשאול שאלה? כן. אם אדם מתחיל יש זוהר שהוא כותב, אישה שמפילה, או אפילו לא אישה, רב שמורה להפיל, טוב לו שלא בא לעולם. יש איזה מקום שהוא כותב, אם לא תראה, זה יפה עיניים, הוא כותב שם, שהדורי דורות שהיו צריכים לצאת מהעובר, יתבעו אותו בשמיים. דיינו, הוא יהיה חייב בדיני שמיים. תארו לכם עכשיו בא אדם, עושה כן, את יכולה להפיל. האישה הזאת עכשיו הביאה, היא יכלה להביא בן, הבן יכל להביא עוד עשירייה, זה עוד עשירייה, דור שלם נגדע כתוצאה מדיבור אחד. רבותיי, אתם יודעים איזה פחד זה? אישה מתאמרת ובאה, מתקשרת, אני רוצה להפיל, ועכשיו היא תעשה מה שאני אומר לה, זה אומר שבידיים שלי, בפה שלי, אני יכול חיים, על זה נאמר, חיים ומוות ביד הלשון, כפשוט. זה פחד אימים. זה פשוט פחד אימים. ואם אדם, תלוי איך הוא מסתכל, איך הוא מסתכל על דין הפעלה, דאורייתא, דרבנן, שווה רצח, אביזרי דרצח, דרצח, יש כאיזה שקראו לזה, אוקיי, זה נחשב, לא רצח? אביזרי דרצח, ודאי שזה נחשב. ומי שמסתכל על הזוהר, וואי לי לאותו מורה הוראה, וואי לי. ככה הוא כותב, אולי אני אפילו אעתיק לכם, אקרא לכם את זה. איך? לא גילי כניסטר. תראה. כבר כתבו את זה שעדיף לא להיכנס גם להיות דיין, וכי תאר לך עכשיו, טועם וניתן. אדם בא אומר, תשמע, זה חייב לי 100,000 שקל. הוא אומר, לא, אני לא חייב לך. אני עכשיו יושב בדין, תתתת, חייבתי אותו ב-100,000 שקל. פסקתי בטעות כנגד השולחן ערוך. האורחי שילם לו 100,000 שקל, נסע לחול. אחרי חודש, חודשיים, אני מסתכל, וואו, עשיתי טעות. הוא לא חייב לו, הוא חייב לו. עכשיו, מי משלם את ה-100,000 שקל? אני. אבל אני משלם. אם אני טעיתי בדבר משנה, בדבר שהוא דבר משנה, דבר מפורש, אני עכשיו מחויב לשלם לו את זה. נו, זה לא מפחיד. מה נעשה? במקום שאני אשתי איש. נכון, יש הרבה אנשים שהם אפילו תלמידי חמים. שולחים אליי טלפונים.
אנחנו לא רוצים לפסוק בזה. תתקשר לאפללו. הנה, הוא יפסוק. נכון, זה דבר שהוא מפחיד. זה דיני נפשות. זה לא דבר פשוט. וגם, לא רק שזה דיני נפשות, לפעמים גם אדם צריך לדעת מי מתקשר. כי אולי גם זה צלה זה דיני נפשות. יש נשים שמקבלות דיכאון לידה. בדיכאון לידה לא משחקים. ישנם נשים שמתו מדיכאון לידה כתוצאה מהתעמדות. יש נשים שקיבלו מניה דפרסיה אחר כך. או איך זה נקרא? סיזופניה, משהו כזה. כל הדברים, זה לא דבר פשוט. בעבר הייתי קצת צוחק על זה. אני אומר את האמת. היו נשים עם דיכאון לידה, אז בין, מה את משחקת? תביא לי הוכחות שאתי לדיכאון לידה. היום אני לא משחק בזה. כי נכפיתי. נכפיתי בהרבה אנשים שראיתי שבאמת יש בדבר הזה לא דבר פשוט. אני לא צריך אישור מרופא שהיא בדיכאון לידה. די לי שהבעל אומר, תשמע, היא כנוסה בתוך חדר, אוכלת לי רק מתוק כל היום. והיא כל היום אוהבת רק חדרים חשוכים וכו', בוכה כל היום, חושבת שמישהו רודף אחריה. די להוכיח שיש פה דיכאון לידה, שבלידה הבאה זה לא דבר פשוט, כי דיכאון לידה אחד זה לא נגמר, זה הולך והולך והולך והולך. כך שאם האישה התעברה, יש מציאות שאנחנו מורים להפיל במציאות כזאת. נכון, דבר לא פשוט, אבל אין מה לעשות. מקום שאין אשתי אש. למה אז אתה לא מפחד? הוא מפחד, הוא אמר שהוא מביא הוכחות, הוא מביא הוכחות, מפחד מאוד. אתם יודעים איפה השאלה הכי גדולה בהפלות? זה שנשים מתקשרות, ופה זה, אני יכול להגיד לכם שזה למעלה מ-90% מהשאלות של הפלות. שהעובר בא על מומים. מה עושים עם זה? מה אתם אומרים? זה מוכח. ללא ספק, שבאתם? היום בדיקת סיסי שיליה ובדיקת מי שפיר זה 99% אמת. זה לא סקר ראשון שזה רק איזושהי בדיקה מדגמית ועובדת על סקר של כלשהו על ידי אולטרסאונד ולפי הגיל שלה ולפי כל זה, אז יש איזשהו מחשב כזה שהוא משקלל אותו, ששם מצאים לו הרבה טעויות. נכון, אתם שומעים לפעמים, הרופא שלי אמר, הראש שלו גדול, האוזן שלו גדול, האף שלו זה, חסר לו זה, חסר לו פה, חסר לו שם. זה בדרך כלל בסקר ראשון. כי זה השערות. אבל שזה עובר לכיוון בדיקה פנימית יותר, כמו סיסי שיליה, שזה בעצם מזרק, שהרופא מזריק לתוך השיליה של האמא, ולוקח משם מין איזשהו כמו ביופסיה קטנה כזאת ובודקים את זה או בדיקה עם מזרק שוב פעם דומה מאוד לסיסי שיליה אבל הפעם למי שפיר כי למה? עובר שהוא גדל אצל האמא הוא אוכל וגם מוציא עכשיו הוא אוכל את האוכל שהאמא אוכלת את מה שהגוף מקבל והוא נותן לעובר אבל הוא גם מפריש את ההפרשות האלה אנחנו בודקים. האם ההפרשות האלה טובות או לא טובות? אם הן לא טובות, אי אפשר להגיד שהעובר הוא טוב. אלא כי כל מה שהוא מפריש, סימן שמשהו לא טוב. איך היום עושים בדיקות דם, בדיקות שתן, בדיקות צוהר? איך הם בודקים מהם מחלות? רק על ידי מה שהגוף פולט. כי מה שהוא פולט, אני יודע שהוא לא טוב. זה כמו להבדיל רכב. איך אתה יודע שהרכב אוכל שמן? שהוא מוציא באקזוז צבע לבן, נכון? אני לא מכונאי, אבל קצת מבין בזה. אבל אם הוא מוציא ישן שחור, אז הוא אוכל חלק. אתה רואה שהוא בעצם, למה אני אומר את זה? אני פעם איזה דין תורה, עם ערבי. ערבי אחד, דבר יהודי. הוא אומר, תשמע, היהודי הזה גלם אותי. למה? הוא מכר לי אותו, שם שמן דבש בתוך הרכב, והרכב שלו היה אוכל שמן, יש שמן דבש. מה זה שמן דבש? הרי השמן באוטו הוא דליל. הוא נשרף מהר, כשהוא נשרף מהר הוא מוציא עשן לבן. שמן דבש הוא שמן סמיך פי כמה וכמה באחוזים. עכשיו השמן הזה הוא נשרף בסוף, אבל אחרי חודש, חודש וחצי. הוא רצה לערוד עליו, שם שמן, הוא בא, בודק את האקזוז, רואה הכל בסדר, לא יודע, הוא לא יודע, אותו ישן, הוא לא קח אותו לבדיקה. הוא אומר, הכל בסדר, לא אוכל שמן, לא זה וכו', מכר לו אותו. בסוף מתברר שהוא עבד עליו. תבע אותו לדין תורה. אצלי שלוש פעמים גויים תבעו יהודים לדין תורה. אחד מהם זה זה.
עוד אחד, קבלן אחד וזה וכו', קנו אותם, כנראה שלא יודע, לא בגלל אהבת ישראל, לא יכולים שתשת הכסף, אז כן, לא יודע, באיזשהו דרך. אבל אחד הנקודות, אסור לעשות את זה, רבותיי. אסור לי לגנוב את הגוי. אנחנו הספרדים בעיקר עוברים איסור מהתורה. לא תגנוב, לא תגזול, כתוב בתורה, לא חילקה בין יהודי לגוי. אסור לי. מותר שהגוי יטעה מעצמו ואני אמשיך את הטעות שלו, למה לא? שיטעה עד מחר. אבל אני בקום ויעשה ויגנוב אותו, אסור לי, זה דאורייתא. לדעת רש"י זה לא דאורייתא, זה רק דרבנן, משום חילול שם שמיים, זה יותר נוטים מהאשכנזים בכיוון הזה. אנחנו הספרדים, השולחן ערוך וכו', לא תגזול רמב״ם, לא תגזול, לא תגנוב, דיברה התורה, בין יהודי, בין ישראל, הדבר הזה אסור. אז אותו דבר ככה ברחם, גם אותו דבר בגוף האדם. אז בודקים לעובר את הסיסא, את המי שפיר שלו. כשבודקים את המי שפיר, רואים איזה מחלות יש לו. וכו' וכו', ועל ידי הבדיקות האלה אפשר לדעת אם הוא בעל מומים, אם הוא חלילה... כל מיני, לאו דווקא בעל מום גופני, אלא אפילו בעל מום של, כן, אנשים חלילה לא בסדר, או ידעים דברים כאלה וכו'. אפשר לדעת רק על ידי הבדיקות האלה. שאלה הגדולה, האם מותר להפיל עוברים כאלה? מי שמסתכל על הגמרות, אין שום יותר. הגמרה, מה שהיא תירה, זה רק יושבת על המשבר. שיושבת על המשבר ויש פה סכנת חיים, שאו שהאימא או העובר, אז ממיתים את העובר כל זמן שהראש שלו לא יצא. וככה להלכה, למה? מכיוון שהעובר עדיין לא נפש. אבל אם אין סכנת חיים לאימא, כמו במקרה דנן, שאין סכנת חיים לאימא, אלא יש שום סכנה בעצם, לכאורה, אסור. שאלה גדולה מאוד, הרבה מתחבטים בה, לא הייתי אומר הרבה, אתה יודע מה? כן, הרבה מתחבטים בה, אבל 99% פוסקים שאסור להפיל. ומכיוון שאסור להפיל, גם רוב הטענות של הפוסקים האחרונים לא לגשת בכלל לבדיקות. אישה שהתעברה, אל תקשי, לא לסקר ראשון, סקר שני, סקר שלישי, חלבון עוברי, בדיקת הצוואר, וכיוצא בזה, אל תקשו. למה? מה יעזור לכם? נרגשתם? חלילה, גיליתם שיש לכם בן עם מום. נו, מה תעשו? מותר לכם להפיל? לא. אז מה הרעיון שלכם מלכתחילה לבדוק? מה הבדיקות שאתה בישראל? רגע, רגע, שנייה. אז מה הרעיון בכלל לבדוק? זה הטענה שלהם. אני, הטענה שלי מכילה, בכלל לא קוראים. אני נראה לי היחיד אולי. בסדר? לא, יש את הציצליעזר. אני נשען על הציצליעזר. הציצליעזר, הוא טוען, אין הבדל בין הורים, הורים שמגדלים ילד, חלילה, אוטיסט, כן? שזה שינה להם את החיים לגמרי, לבין לגדל, לבין עובר שלא יודע מה, שרודף את האימא. הוא טוען, הציצליעזר, שיש רדיפה רוחנית כזאת. דיינו, זוג, שהם לא יכולים לגדל עובר כזה. אז בעצם העובר רודף אחרי החיות של האימא, אחרי החיות של הזוג. כמובן הוא מצרף את הרעיון שהפלה זה לא דאורייתא, זה דרבנן. הוא מצרף את הרעיון של המערית, שהוא סובר שכל דבר לצורך האם מותר להפיל. הוא מביא לך כל מיני הוכחות ברורות וכיוצא בזה. ולכן הוא פוסק בשיקול דעת מאוד גדולה, כמובן, והוא מורה על ידי מורה הוראה, כי צריך לבדוק את זה, כי הרבה פעמים זה הרבה בדיחה. והוא מורה בנקודות כאלה שיש לפעמים אפשרות כן להפיל עובר אימומים מהטעם הזה. נכון, הוא רוצה להגיד שזה איינוח. איינוח, הוא אומר זה איינוח. יותר מזה, אני אומר לך על המערית. המערית כותב אפילו סתם, יש לה קושי. המערית אפילו יש לה קושי, כי תזכרו, אני עוד פעם מזכיר לכם. יש קבוצת ראשונים ואחרונים שמצדדים שהפלה זה לא דאורייתא. דרבנן, מכיוון שזה לא נפש. לכן הם הולכים על הכיוון הזה. יש את הראשונים האחרים. זה הנקודה שלהם. אבל בגדול, צריך פה הרבה הכרעה, הרבה שיקול דעת. יש הרבה פעמים שאנחנו כן מצדדים להפלה כזאת. למשל, לדוגמה, לאחרונה, התקשרה אליי.
וגם כן אישה היה לי פעם מקרה, עובר בלי ראש. זה נקרא בעברית, לא עברית, כרפואית, הננצלה, הננצפלוס, משהו כזה. זה לא הכוונה, הוא בלי ראש. הוא בלי פדח, בלי מוח. היה לי פעם התווכחות עם איזה מורה רע אחד. אמרתי לו, הוא לא הסכים. בעצם המורה הרע הזה הוא בעצם רב של הזוג. אמרתי לזוג הזה, אם אתם יש לכם רע, הוא אמר לכם, אל תפילו, ושזה, הרופאים דיברו שטויות, וחייצא לזה, אמרת, פניתם אליי. לא, אנחנו רוצים שעוד מישהו יפה. אז אני אומר לכם, אתם רוצים את הדעה שלי? תפילו. כי הילד הזה, הוא לא ילד. הרופא, אתה רואה, אני מכיר את הצילומים. אתם רואים בצילומים, אין ראש, אין מוח, אין מוח, אין פדחת. פה, כל החלק הקדמי. הרב לא יכול להגיד, לא, יש. מה יש? אתה רואה שאין. אתה אומר, יש. זה כמו שתגיד עכשיו, יום. אתה רואה שיש חושך, מה אתה אומר יום? לא, לא, זה סתם שטויות, זה סתם אבלים וחצי. היא לא שמעה לי. בחודש השמיני, באמת, הילד נפלט. לא הצליחה. והילד עם הננצה פלוס, כעוגן. ממש כעוגן. בסוף היא סחבה את זה, והיא קשרה אליי, שהיא מצטערת, בקש ממני מחילה, כי היה פה איזה בלגן קצת, היה בקטע הזה. חשבו שאני קצת מדבר שטויות, כן? אז אחר כך היא קשרה אליי. זה לא דבר חשוב. הרופאים לא משתנים. הרבה פעמים, לא עזוב אותך, הרופאים האלה סתם עובדים עליהם, זה סתם זה. יש, אמרנו, ישנם מקרים בסקרים השלישי, הראשון, סליחה, הם הרבה פעמים הולכים לכיוון של מחשבות, דמיונות, אבל שזה מגיע לצילומים, וזה מגיע לבדיקות, אי אפשר לנדף את דבריהם, אי אפשר. זה כמו שאם אנחנו סומכים על דבריהם בתרופות, ואנחנו לא אומרים, עזוב אותך, הם מדברים שטויות, אי אפשר להגיד ולומר שהרופאים, גם בקטע הזה של הפלות, או בקטע הזה של עוברים, מדברים שטויות. לא, זה לא נכון. איך? ידע, כן. בגלל זה צריך תמיד להתייעץ עם מורה הוראה, וכמו שאמרנו בהתחלה, המורה הוראה חייב להיות בקי בדברים האלה. כי אם הוא לא בקי במחלות, הוא לא בקי בחולאים, הוא יכול או לפסוק לאיסורה, או לפסוק לחומה. יש הרבה פעמים נשים או רופאים שהצליחו להציל את העוברים בתוך המעי האימא, על ידי שעשו איזושהי בדיקה, כמו בדיקת הצבא, או חלבון עוברי, שראו איזשהו כל מיני בעיות, ואילו אם אני אלך כמו השיטה שעומד, אל תלכו לשום בדיקות, אז בעצם אנחנו לא הצלנו, ועכשיו אחרי שהם הלכו לבדיקות, ידענו שיש פה בעיה, והיה מציאות שאפשר להציל את העובר בתוך המעי. אפשר לעשות ניתוח היום לעובר בתוך העין. מצילים הרבה פעמים בתוך העין. לכן צריך הרבה שיקול דעת. אם יש זוג שברוך השם אין לו שום בעיה, אצל ההורים שלו, אצל ההורים שלה, אין שום בעיה, אז לא צריך. אבל אם יש איזה בעיה כלשהי, במשפחה שמה, היה מקרה כזה, או אישה מה זה מבוגרת? מעל גיל 35 וכו', לדעתי, צריכה לעשות את הבדיקות, ואם חלילה הבדיקות לא בסדר, אז צריך להתייעץ עם מורה הוראה עם תלמיד חכם, וביחד לחשוב אם זה מותר, אם זה אסור. אין פה שאלה. הרב, מה עם אמצעי מניעה? שנייה, שנייה. מה אתה חושב? אולי יש לך אדם מסתכל פה הדברים האלה. איך? אולי יש לך אדם מסתכל פה הדברים האלה. כן. אבל יש שאלות שפשוט לעניין. קודם כל, כאילו, אולי יש לך אדם שהוא לא יכול לעמוד. אם אתה לא מבין הניסיון מצלם, יש לך תוכחות נפש, תעמוד את זה. אם אתה תוכחות נפש, שכל זה לא יכולה בכלל לעשות. זה שאלה אחת בנוגע על החולות נפש. של העבומים, כן. שאלה שנייה, שיש הרבה סיפורים של שקל להם צילומים, ועמוד את כל ישראל. או קיבלו, אני צריך כל מיני חולות עצמם, ברוך השם. זה יזיד, קדוש ברוך הוא עושה הכל, אין פה אחרי קדוש ברוך הוא מסכים, הוא לא יכול להסכים, הכל זה כאילו. אני מסכים איתך לשני הדברים, אבל בחלקי, כן? כמובן, הדבר הראשון, כמו שאתה אומר, שכמו שאומרים, לא נותנים לאנשים גוזים בלי שיניים, כן? דבר שהוא ברור, אבל אתה רואה שיש מציאות שהרבה משפחות נהרסו וכו', ואי אפשר להתכחש, אתה לא יכול לעצום את העיניים,
ולכן צריך הרבה שיקול דעת בזה, ואני הרבה פעמים בודק את המשפחה. היה משפחה אחת שאומרת, אותי זה לא מעניין, אני הולכת עם זה עד הסוף, עם זה מה שהקדוש ברוך הוא נתן לי, תודה רבה, זה הכי טוב. מצוין, אז אתם לא צריכים אותי. אתם צריכים לבוא, לא אתם, כן? הם צריכים לבוא אליי, רק זוגות שיש להם בעיה, רוצים שיקול דעת, רוצים לחשוב ביחד, כי הם לא מסוגלים לסבול את זה. פה הם מחפשים את זה. לגבי מה שאתה אמרת בתפיסה השנייה, שהרי מצינו תמונות וכו', וראינו שבסוף היה ניסי ניסים וכו'. לא לכל אולי, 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 אפס, נקודה, אפס, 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 אחד, ראיתי מה שאמרת. שאר כל מי שאמר, זה עזוב אותך, זה שטויות וכו', אני מתחת לידיים שלי עברו הרבה מאוד אנשים שנפגעו כתוצאה מהמחשבה שלך. שהם חשבו ומחרו להם דמיונות וכו'. רבותיי, בשביל לקבל נס כזה אנחנו צריכים את משה רבנו. הבי ניסו ולא עלה בידם. כפשוטו. אנחנו חיים בעולם עם שני רגליים, תהיה רמב"ם. בואו נהיה רמב"ם. עזבו אתכם. זה פה היה, זה סיפורים. יש המון סיפורים. סיפורים להפליא יש הרבה. בתכלס שורה תחתונה, עברו מתחתיי המון זוגות שגם מכרו להם סיפורים וגם אמרו וכו', ובסוף זה לא הלך. לכן אף אחד לא אמר שמגיע לנו הנס הזה. הרי חז"ל לימדו אותך שמעבר ל-40 יום אסור לך להתפלל שזה יהיה בן, כי הוא כבר בן. אז אי אפשר לומר שאם הבן אדם חלילה העובר יתגלה שהוא בעל מום בחודש השלישי, תתפלל, ועכשיו פתאום הלב שלו יסתדר משלושה חדרים לשתי חדרים, או מבלי הננצה פלוס לננצה פלוס, זה כבר, אתה יכול להיות גובל באיסור של שיטת הרמב״ם, שאסור להתפלל לכמו לבקש את הגשם ביום. הרי נענש על זה אותו המורה שהתפלל, רצו להענש אותו אפילו, שהתפלל בקיץ שיביא גשם. למה עשית רעש בשמיים? התרחת יותר מדי, כן. אז יש, אמרתי, ישנם מקרים, לא אמרתי שלא. ישנם, אבל אם... 0.00 אחוזים. רוב הדברים, באמת, בסוף, הם כן צדקו, וצריך הרבה שיקול דעת. בוא נהיה רם. איזה ביקור? דור ישרים. בדיקת דור ישרים זה בעצם לבדוק את הטייזקס. זה יותר מצוי אצל אשכנז. יש כאלה מצפון אפריקה שהיה להם בעיה, אני לא אומר שלא, טייזקס. זה מין חולאים שתלוי הרמה של הטייזקס עצמו, זה יכול להיות אפילו עד מוות בגיל 5, מוות אפילו קצת יותר, חולאים עם הרבה מומים שכליים וכיוצא בזה. זה בעצם אחד שהוא מקושר עם אותו גן. לכן בודקים את הדור ישרים שהגן הזה, האישה הזאת או הגבר הזה לא נושא את אותו בעיה גנטית של הטייזקס. אז אחרי זה נקרא בדיקת דור ישרים. שהנה, אני בדקתי את האישה, בדקתי את הגבר, אחד מהם לא נושא את הדבר הזה, הם ראויים להתחתן. בדרך כלל עושים את זה רק אצל אשכנזים ולא אצל הספרדים. ולא צריך להיכנס לזה יותר מדי, ברוך השם הספרדים לא סבלו בזה. זה גנטיקה. כן, זה בעיה, גנטיקה וכיוצא בזה, כן. אולי בהמשך אנחנו נסביר, היום ברוך השם גם זוגות שיש להם בעיות גנטיות, יכולים להביא עוברים בריאים בלי שהגנטיקה תלך לעוברים. על ידי PGD, PGS, בעזרת השם, אולי פעם הבאה נדבר על זה. טוב, ברוך השם, אולי... ברוך השם.